טוב להיות אני. כתבה ריקי זקן. כמה טוב להיות אני. אני ילד קופצני. שמח ולא יותר, לא מתחלף עם אף אחד אחר. כי להיות אני לי, זה טוב בשבילי לי. וכמה טוב לך, שאתה ילד מיוחד. שמח ולא יותר, לא מתחלף עם אף אחד אחר. כי להיות אתה לך, זה טוב בשבילך. חכה. טוב להיות אני, ואת מקומו של האחר לא אקח אני, כי אני הוא אני.